אתמול בלילה חלמתי חלומות שקמתי בבוקר מחייכת. לא יודעת מה איתכם, אבל הייתי בבית של חברה ש-20 שנה לא הייתי בבית שלה. סבא שלי שגם כן הסתלק מן העולם לפני 30 שנה ולא ראיתי אותו בחלומות מלא שנים. ובשבת הזאת זה לחברה עשיתי דברים שאני לא נוהגת לעשות בשבת. והסברתי לבת שלה בחלום שאני עושה את זה בגלל הקורונה, בגלל שאיכשהו אני צריכה איזשהו בעלות על החיים שלי, כי יעשו לי מכתף על החיים. אני מניחה שאני לא היחידה שחושבת את זה. וחנוכה, שבת חנוכה. חנוכה השנה כל כך אחרת. אני יושבת כל הזמן עם הגמרא שאומרת שזמן הדלקת הנר, מי שתשכח חמה עד שתכלה רגל מן השוק. הזמן של המצווה, משהו בטבע שתשכח חמה, ועד ההתנהלות שלנו בעולם, שתכלה רגל מן השוק. אבל אנחנו כל הזמן במצב הזה שתכלה רגל מן השוק. אז מה עם הנר חנוכה שלנו? ומה עם הזמן שאנחנו מדליקים נרות? נרות שבת, יש לנו זמן מסוים עד הרגע הזה, לא תלוי באנשים, תלוי עוד פעם בחמה. מה עם החנוכה השנה? איש וביתו, אנחנו כל הזמן בבית שלנו. אז איך יהיה אחרת השנה? זה הבחירה שלנו. ההלכה שואלת, הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה? התלמוד שואל, כשמקמים את המצווה ברגע שמדליקים את הנר או ברגע שמניחים אותו במקום? רב לוי יצחק אומר, הדלקה התלהבות, הנחה, מנוחה, מנוחת הנפש. איפה אנחנו בקיום של המצוות שלנו? איפה אנחנו במעשים שלנו? איך אנחנו בקיום שלנו? החנוכה הזה, יש לנו אחריות כפולה ליצור את ההתלהבות הזאת? או דווקא יש לנו את האחריות ליצור רגע של מנוחה בתוך הבית. ומה עם אנשים בחוץ? ומי האנשים האלה השנה? אני רוצה לספר לכם רגע אחד של רכילות חסידית. רב לוי יצחק אומר שהוא משור השנה של משמה של רבי עקיבא. והוא מתפלל בהתלהבות כמו רבי עקיבא. ובספר הזה, ישמח ישראל של הרב אלכסנדר, הוא מביא על הפסוק, ויעש כן אהרון, ורש"י אומר, מלמד שלא שינה, הוא מביא 5 הסברים שונים, מה לא השתנה אצל אהרון הכהן. אחד הוא שהוא נשאר ממש מפוקס בתוך עצמו. ואז הוא כותב ככה, ואדוני מורי ורבי הרבי מבורקה, הוא מצטט את הרבי מבורקה, קודמו, בן זמנו, של מי השילוח, הם קדם יותר, הוא אומר, שלא שינה, שלא ניכר בו שום התפעלות. ואז הוא אומר, ולשונו הקדוש, כאילו מצווה השם יתברך לרב הצדיק הקדוש, היה משגר המנורה, משבר המנורה ושופך השמן. אם רב לוי יצחק היה מצווה לעשות את הדבר הזה, מרוב התלהבות, הדלקה עושה מצווה. להלכה אנחנו קובעים הדלקה במקום הנחה. גם זה וגם זה. השבת, שבת חנוכה, גם נר חנוכה וגם נר שבת. הדלקה במקום הנחה. איך בתוך הסיטואציה שאנחנו חיים בה נמצא גם את היכולת להתלהבות וגם את היכולת למנוחה. מנוחה שהיא אחרת. לא מנוחה שנכפית עלינו, אלא המנוחה שאנחנו מעצבים אותה. שבת חנוכה. הדלקה, הנחה, שבת שלום.